אחרי כל התהליך, תשלומים חודשיים שלנו הם ירדו משמעותית, וזה עוזר לנו לנהל את המשק בית בהרבה יותר אחריות ובהרבה יותר רוגע. פנינו לתכלית פיננסים כי אנחנו שמענו הרבה תוכניות שקיימות היום בשוק על איכות הלוואות על הנכס. אנחנו רצינו להקטין תשלום חודשי של ההלוואות שעוקפים את כל המשפחות אני חושב במדינה. קיבלנו תשומת לב עד הסוף. מבחינת השירות, כל מקרה שהיינו צריכים לקבל, אם זה למלא איזשהו טופס, לפנות לאיזשהו בנק, אני כמעט לא התעסקתי. הם טיפלו מאלף עד תף, אני בתור בן אדם שעובד ואשתי עובדת, לא היינו יכולים לעשות את זה לבד. מה שתכלית פיננסים עשו בשבילי, הם מצאו גוף שלישי שמוכן לתת לנו הלוואה שקשורה לנכס ולחסל כל ההלוואות מסביב. אני מאוד ממליץ לפנות לתכלית פיננסים.